Shai Shimoni, CrossFit Super Drive, age 55. Quarterfinal. Quarterfinal. Workout. Number 1. 1. אני עושה גם שיעורים באנגלית. אתמול יצא לפיפי. נצחוק. תראי להם, אני אסכים שתראי להם. היא שלחה לי כבר 5 קילו. לא 5. 5. 5, נכון. אני ראיתי 15. תוריד את הזה. קילו. לא, אני שמתי, זה בחזית. קילו. 20 קילו בר. תביא אחרי זה את המטר. אמרנו, אני יוצא מהפרם? מישהו רואה את המטר? 5 קילו, 20 קילו בר. לא יודע אם הוא יפתח כמה. בסדר, תשימו עד הקצה, ואז נחבר. פה זה 5. פה 5, אני משאיר את האצבע, אתה תרוץ לאט לאט, קח את המטר ככה. רגע, שיראו את כל המטר. 273. נגיד. כמה צריך? אני לא זוכר. 7.5 צריך, 7.73, זה עוד 3 סנטים. ילי, תעשי לי לפני האובר לצפות, והדק את הסקוטשים, אורן, שאני אדק אותם. אז תהדק עכשיו, לא? לא, אני רוצה להיות עם זה מודק. לא. בצד אחד של הטייפ, ולא באמצע. צריך. זה לעוד מחזה, אני חייב להתאפס, תקור להיות כזה שמרים את השאלות, ניסן לכל מחזה והכל טוב, שום מאוד לבן, אני לא רוצה לדבר אני לא רוצה לדבר, לא רוצה לעשות אני לא רוצה להימכר, לא רוצה לזכור אבל אני, ורק אני 20 שניות. חמש, 3, 2, 1, גו! אחד. שתיים. שלוש. 4. 5. חצי דרך. 6. 7. 8. 9. עוד אחד ולחזור עד הסוף
לגעת בסוף. 10, יופי. 20 אוברהד סקוואט. 20. יאללה שי. אחד. 2, שב נמוך. 3. 4, להתיישב. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. ברפיז, יאללה. 30. לא מהר מדי. רגוע. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, חצי דרך, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, לקפוץ שי, 26, 27, 28, עוד 2, עוד 1, זמן. 46. תהיה מוכן שאתה חוזר להציל ברפיז עוד פעם, אל תצא מהפריים. עוד חצי דקה. אין זמן. 10 שניות. אין זמן. 3, 2, 1, גו! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, עוד 10 שי.
ואחד. 2. 3. 4. 5. 5 אחרונים, שי. 6. 7. 8. 9. עוד אחד. יופי. אוברהד סקווט, תרים את הראשון, רגוע, תשב עד הסוף, תתיישר עד הסוף. יאללה שי, אנחנו בסוף, יאללה, בוא נעבוד. יאללה שי, להרים, חזה גבוה. תהיה חזק עם הכתפיים. עד הסוף, יופי, להתיישר. 1. 2. 3. 4. 5. תתיישר. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. יאללה, מהר, שי, ספרינט! שי, מהר, יאללה, תתחיל לרוץ, תעזוב ככה. יאללה, שי, ספרינט עכשיו, מהר. 1. שי, הכי מהר שלך, זה לא הכי מהר שלך. 2. 3. 4. 5. יאללה, שי, עכשיו מהר, עכשיו הכי מהר שלך. יאללה, ספרינט, שי, ספרינט. 6. ספרינט, שי, ספרינט, תוריד את הראש, תיגע. 7. עוד 3, יאללה, עד הסוף. 8. עוד 2. אחרון, שי. עד הסוף. מהר. 9:08.